יו, עמי, ראו אותי? בקטע הזה אני לא יכולה לשפוט אותה. בקטע הזה אני לא יכולה להגיד שזה לא בזניחה, להגיד שזה לא לעניין, כאילו, לעניין, העניין הזה שהם עשו, העניין הזה שהם עשו. זה לא מוסרי בכלל, זה לא מוסרי בכלל. אני לא יכולה לשפוט. אנשים שילדים קטנים חונכו בבית הספר, שהיו דיו גזע נחות, והראו להם את הגזע נחות, והראו להם את הגדלים. ואז הם הלכו לנוער ההתלאי, ושם גם, ושם הלכו לזה שהיהודים נחותים יותר וצריך להרוג אותם. ואז אחרי זה הם חזרו הביתה, וההורים שלהם, שמושפעים מהמפלגה, אמרו להם, כן, היהודים נחותים, צריך להרוג אותם, וצריך להרוג אותם. בדיוק, הם כאילו נתקלו, הם כאילו נתקלו קסמים כזה של... היהודים איכותים, צריך להרוג אותם. אז בואו נעשה משהו בנוגע לזה. בואו, יש לנו אופציה לעשות משהו בנוגע לזה. אם יבואו אליך ויגידו לך, צריך לשנות את העולם, משהו לא בסדר, וכל מקום שתלכי, יגידו לך את זה. אז את אומרת, כן, צריך לעשות משהו בנוגע לזה. וזה שזה טוב וזה רע, זה לא משנה את העובדה ששטיפת מוח זה שטיפת מוח. שטיפת מוח זה לחץ חברתי, זה לחץ חברתי. הם חונכו לזה שזה נכון. את מתנהגת, את מתנהגת, את מתנהגת.
מתנהג איך זה? זה לא רק החינוך. זה גם מה שהיה להם בפנים. זה גם מה שהיה להם בפנים. את חושבת שאם היום, את חושבת שאם היום, את חוץ תחבי איזשהו משהו, ותראי ש... חוץ מהחינוך יש לך גם ערכים מוסריים שם בלדה. משלח, בדיוק, משלח. ושאתה רואה שמשהו לא בסדר, ואתה רואה שמשהו לא בסדר באיזושהי נקודה בחיים שלך, באיזושהי נקודה בחיים שלך, ראית שהורים שלך עושים משהו, ולא הסכמתי משהו, ומה שהם עושים משהו אחר. לא, אבל זה כי היה לך, לא, אבל זה כי היה לך את דרך אחרת. נופל, זה כל כך אותם הלכו, זה כל כך ערכים מוסריים, זה כל כך מוסריים, זה מה שאת לא יכולה להבין. שם כולם הלכו, כולם, כולם הלכו, כולם הלכו, כולם הלכו, כולם הלכו, כולם הלכו. אם אתה בן אדם שיש לו ערכים נשיים, אז אתה לא תעשה את הדברים האלה, למרות שאמא ואבא שלך לחברים. אתה יכול לפנוע אותם, אתה יכול לסוף אותם, ולא לסוף אותם. זה אנושי, זה אנושי, זה אנושי, זה אנושי.